שלום לווטרינר דוקטור טל מאיר. שלום וברכה. אנחנו מדברים איתך היום על החיסונים המומלצים לגורי כלבים ולגורי חתולים. אולי נתחיל בהבהרה, עד איזה גיל בכלל נחשב כלב או חתול לגור? בגדול אנחנו מגדירים כלב וחתול כגור עד לגיל שנה. הגיל הזה בעצם משתנה על פי גזע הכלב בעיקר, אצל חתולים זה קצת פחות משתנה. כלב זה משתנה, זה נע בין 10 חודשים לשנה וחצי, וזה נובע בעצם מסיום הגדילה של בעל החיים, שמשתנה בין גזע לגזע, בין קטנים לגדולים, ואנחנו מגדירים את העניין הזה לפי כל מיני פרמטרים שמגבילים לבני אדם, כמו למשל סגירת לוחיות הגדילה במפרקים, הבשלה של מערכת המין וכולי, בעצם כמו נקרא לזה בחור או בחורה בת 18. מה המשמעות של טיפול בגור לעומת טיפול בחתול או בכלב בוגר באופן כללי? אז ככה, בדומה להרבה בעלי חיים אחרים, גם כלבים וחתולים שהם נולדים, הם בעצם נולדים עם מערכת חיסון כמעט ריקה לחלוטין. הם סופגים את עיקר הנוגדנים שהם נותנים להם את החיסון מהאימא בזמן היניקה, על ידי שתיית הקולוסטרום, שהוא החלב הראשון של האימא. גם אצל בני אדם ממליצים תמיד לאימא להעניק את התינוק מיד לאחר הלידה. ואותו דבר גם פה, כלבים וחתולים יונקים מהאימא וסופגים מהם נוגדנים. מהרגע שהנוגדנים האלה נכנסים לגור, הם נמצאים במקסימום שלהם. מאותו רגע הם רק הולכים ויורדים לאורך הזמן, כשאנחנו מגדירים את תקופת הירידה על פני מספר שבועות. לכן אנחנו צריכים ללמד את מערכת החיסון ולבנות אותה בעצמנו, וזה על ידי החיסונים. אנחנו נותנים חיסון, והחיסון הזה מעורר את מערכת החיסון, מלמד אותה להתמודד עם אותם גורמי מחלה שהיא צריכה להתמודד איתם. בכלבים צעירים אנחנו צריכים על מנת ללמד את המערכת, כמו כל לימוד, אם חוזרים עליו שוב ושוב ושוב, המערכת לומדת יותר טוב. ולכן אנחנו חוזרים על החיסון המשושה בכלב 3 פעמים ועל החיסון המרובע בחתול בין 2-3. אז אולי באמת בוא נפרק, מהי סדרת החיסונות שמומלצים לגור כלבים? אוקיי, אז גור כלבים מקבל את החיסון הראשון, המשושה הראשון שלו, בפחות או יותר ב6-8 שבועות, זאת ההמלצה. החיסון השני מגיע 3-4 שבועות לאחר מכן. שוב, חיסון משושה, בדרך כלל אנחנו עושים הפסקה של חודש בין החיסון השני לשלישי, כשבחודש הזה אנחנו משתילים שבב אלקטרוני, פחות או יותר באמצע, זאת אומרת אחרי שבועיים שבב אלקטרוני, ועושים זריקת כלבת, ועושים רישיון. כל הדברים האלה הם על פי חוק, כי חוק הכלבת קובע שהכלב יסומן בשבב ויחוסן בכלבת, החל מגיל 3 חודשים, זה בדיוק יוצא האמצע הזה של בין החיסון השני לשלישי. בחתול אותו דבר, רק בלי השחקה. מפני מה מחסן החיסון המשושה? החיסון המשושה מחסן כנגד 6 מחלות של כלבים. האחת זה כלבלבת, או באנגלית היא נקראת דיסטמפר, זה לא כלבת, זה משהו אחר לגמרי. השנייה זה פרוו, שהיא מחלה מדבקת וקטלנית של כלבים. יש לנו דלקת כבד נגיפית, יש לנו שפעת של כלבים. ושני זנים של לפטוספירה או עכברת בעברית שהן מחלות חיידקיות ומדבקות לבני אדם. פעם על הכלב, מהי סדרת החיסונים שצריך לעבור גור חתולים? אז אצל גור חתולים הסדרה היא מאוד מאוד דומה, אנחנו קוראים לחיסון מרובע או משולש, תלוי באיזה חיסון משתמשים. החיסון המרובע מכיל את החיסון כנגד חתלתלת, ששוב היא מחלה דומה מאוד לפרווה של הכלבים, קטלני ומאוד מאוד מסוכנת. יש לנו את הווירוס שנקרא קליצי, שעושה כיבים בפה ומאוד מאוד לא נעים. יש לנו עוד נגיף אחד שהוא דומה לשפעת בחתולים, וחיידק שנקרא קלמידיה בחתולים. זה ההבדל, הקלמידיה הוא הבדל בין המרובע למשולש, אם יש אותו או אין אותו. הסדרה אותו דבר, 6-8 שבועות חיסון ראשון, חודש, 3 שבועות, 4 שבועות אחת החיסון שני, ו3-4 שבועות אחת החיסון שלישי. נגיד, מה הן הבעיות המיוחדות שמאפיינות גורים לעומת מבוגרים? אז הגורים כמובן רגישים יותר לכל המחלות.
הם קטנים יותר בגודל, שטח הפנים שלהם יחסית לנפח גדול יותר, אז כל בעיה שהיא תהיה בעיה אולי שולית לבעל חיים מבוגר, היא תהיה קטלנית לגור. אם זה חום יותר מדי גבוה, ואם זה קור סביבתי יותר מדי קר, אם זה מחלה כשהמערכת החיסונית עוד לא הבשילה, אם זה הקאות ושלשולים שההתייבשות שלהם היא מאוד מאוד מהירה, כל הדברים האלה משפיעים על גור הרבה הרבה יותר חזק מאשר הכלב בוגר. הסכנות בגור הרבה יותר גדולות, ולכן הטיפול בגור חייב להיות הרבה יותר מהיר והרבה יותר אגרסיבי מאשר בכלב או חתול בוגר. האם יש צורך לחסן גם כלבים וחתולים זקנים? בוודאי. כלבים וחתולים זקנים, אני תמיד מקביל אותם לאנשים זקנים. ואנשים זקנים כל שנה תראו פרסומות בטלוויזיה שקוראות להם לבוא ולהתחסן כנגד השפעת, ולמה? בגלל שמערכת החיסון שלהם חלשה יותר. הרעיון של החיסון בגיל מבוגר הוא לעורר את מערכת החיסון, להוציא אותה מתרדמתה ולהגיד לה, הנה אלה המחלות העיקריות שאת צריכה להכיר, וברגע שאנחנו מעוררים את מערכת החיסון, החיסוניות הכללית של בעל החיים היא טובה יותר. לסיום, האם מומלץ לחסן גם כלבים או חתולים שלא יוצאים אף פעם מהבית? אני בהחלט ממליץ שכן. אומנם אנחנו מדברים בעיקר בתחום הזה על חתולים, כי רוב הכלבים לפחות לטיול של פיפי וקאקי יוצאים מהבית. גם חתולים שלא יוצאים מהבית נחשפים לכל המחלות. תשאל אותי איך, המחלות מגיעות אליהם הביתה. הבעלים שלהם הולכים עם הנעליים שלהם ברחוב, הולכים, דורכים על כל מיני דברים. הם מגיעים הביתה בניגוד למקדש ההודי ולמסגד האסלאמי, הם לא מורידים את הנעליים בחוץ, הם נכנסים עם הנעליים הביתה. החתול הולך אחריהם בבית, דורך בדיוק באותם מקומות שהם דרכו, ואחר כך יושב ומלקק את כפות רגליו ובולע את כל אותם גורמי מחלה שהוא קודם דרך עליהם שהבעלים הכניסו ברגליים. ולכן אני בהחלט ממליץ לעשות את החיסונים גם לבעלי חיים שלא יוצאים מהבית, כי הם לא... הם לא נמצאים בוואקום, הם נמצאים באזור שמגיעים אליו גורמי המחלה. וטרינר, דוקטור טל מאייר, תודה רבה לך. תודה רבה לך.